חוזרים לקיזוז מסכורות המחבלים. הקבינט מאשר לקזז חצי מיליארד שקל מהכספים שהרשות הפלסטינית מעבירה למחבלים, וזה מוצא לפועל. תת אלוף יוסי קופר וסר, שלום. במילואים. במילואים, ודאי. אתה יודע, אבל אם צריך אותך, אנחנו מגייסים אותך, גייסנו אותך. קלמן גייס אותך, אני לא מבין למה אתה עדיין בלי הנעליים. מצב 8. אתה עוקב הרבה זמן אחרי העניין הזה של העברות הכספים שלנו אל הפלסטינים, ושל הפלסטינים, אבו מאזן, הרשות הפלסטינית, אל משפחות מחבלים. קודם כל, ברמת העובדות, כי בדקת את הדברים האלה במהלך השנים, 500 המיליון האלה, מה הם? זה לא כל הסכום, נכון? לא, לא, זה הסכום שיש לנו מידע שהפלסטינים שילמו בפועל בשנת 2018 לאסירים בכלא ולאסירים משוחררים, כמשכורות. זה מה שאנחנו יודעים בוודאות שהם שילמו, על פי הדוחות שלהם, ולכן הממשלה, הקבינט, החליט על כיזוזם. החוק אומר שכל התשלומים שהפלסטינים משלמים בפועל למחבלים ששלימו בשנת 2018 צריכים להיות מקוזזים. אז לא הבנתי, איזה סכום לא נמצא בתוך ה-500 מיליון האלה? מה לא נמצא שם? לא נמצא למשל כל התשלומים שהועברו למשפחות של מחבלים שנהרגו, ולא נמצאים לדעתי תשלומים נוספים. אבל למה? כי אין לנו אותם? כי אין פירוט מלא של כמה הם שילמו בפועל ב-2018, ולכן בהחלטת הקבינט קוראת לגופים המקצועיים להשלים את העבודה, כדי שניתן יהיה לקזז את מלוא הסכום על פי החוק. זאת אומרת, בטוח שמשרד הביטחון, זה לא שהמודיעין הישראלי יודע חלק אחד ולא יודע את החלק השני. זה דוח של משרד הביטחון, כן, שהכינו אותו איזשהו צוות במשרד הביטחון. ברור. היה פה בשעה הקודמת האלוף עמוס ידלין, שאמר שהעניין הזה יכול אולי להביא למיטוטה של הרשות הפלסטינית, אם אנחנו נתחיל לקחת להם כספים, מצבם הכלכלי לא מי יודע מה. אתה לא חושש מזה? אני חושש מכל דבר, אבל אני חושב שהסיכוי... לא לכל דבר, אתה חושש. הסיכוי שהם יעשו זאת הוא נמוך, וזה שהקמת הרשות הפלסטינית היא הישג המשמעותי ביותר של התנועה הלאומית הפלסטינית במשך 100 שנות קיומה. ולכן הסיכוי שהם יבטלו את ההישג החשוב הזה הוא נראה לי נמוך מאוד. הבעיה שלהם זה שהם צריכים להחליט האם הם דבקים במדיניות של תשלום משכורות למחבלים, כל המדיניות הזו של עידוד טרור, או שהם בוחנים אותה מחדש. זהו, כי הקפאת הכספים האלה, זה לא אומר שהם מפסיקים לשלם למחבלים. הם יכולים בכסף שנשאר להם להמשיך לשלם למחבלים ולהפסיק להשקיע בביוב. בפירוש, זה מה שהם מתכוונים לעשות. צריך לזכור, אנחנו הכסף הקטן פה, 500 מיליון שקל האלה זה הכסף הקטן. הם ביוזמתם, כל זה זה החלטה פלסטינית לוותר לכספים. אף אחד לא קובע שאנחנו נקזז כספים. אמרו להם, אם לא תפסיקו לשלם משכורות למחבלים, נקזז. אותו דבר אמרו להם האמריקאים. האמריקאים אמרו להם, אם לא תפסיקו לשלם משכורות למחבלים, אנחנו נפסיק את הסיוע הכלכלי. ולכן הצד הישראלי לא בהכרח, או אתה אומר, אתה יודע שלא, הצד הישראלי בכלל לא מפסיק את העברת הכספים למחבלים. זה אומר שלא באמת עשינו שום דבר כדי להילחם בטרור. עשינו, כי הפסקנו להיות פריירים. זה גם משהו משמעותי. הרי עד עכשיו, גם ארצות הברית וגם ישראל, נתנו לפלסטינים כספים כדי שהם יוכלו לשלם משכורות למחבלים. אבל רצינו להילחם בטרור, לא לצאת פריירים, או שהבנתי לא נכון את החוק. זה משמעותי בטרור. ברגע שאנחנו מסבירים למממני הטרור שיש מחיר למימון הטרור, זה צעד משמעותי בדרך ללחימה בטרור. אני מקווה שבמקביל ינקטו גם צעדים נוספים, אולי פשוט נמנע את העברת הכספים האלה בצורה ישירה. לא יוכל לקבל כסף, זה יכול להיות רעיון נורא. איך עושים את זה? יש להם חשבונות בנק ואפשר למנוע הכנסת כספים שמגיעים על בסיס העובדה שהוא מחבל לתוך חשבון הבנק שלו. אפשר לנקוט צעדים נוספים, אבל הצעד הזה כצעד ראשון הוא צעד לא רק צודק והגיוני, אלא גם מועיל, שבסופו של דבר הוא מסביר לפלסטינים שיש מחיר למימון הטרור. צודק הגיוני ומועיל, צודק הגיוני, מועיל, ואולי גם קצת מצחיק, נוכח העובדה שבצד השני, ברצועת עזה, אנחנו ממשיכים להעביר כספים אל החמאס, שפה ושם לפי השמועות, יש לו יד ורגל בענייני טרור? אנחנו לא מעבירים כספים לחמאס, אנחנו מעבירים כספים שמשמשים לתשלום משכורות
וסיוע הומניטרי. זה הכספים שאנחנו מעבירים ברצועת עזה. אבל גם אם אנחנו עדיין עושים דברים לא בסדר, טוב שנתחיל לעשות כמה דברים שהם כן בסדר. והכיזוז הזה הוא פשוט, אני אומר לך, זה דבר שכאילו מתבקש מאליו, לא יעלה על הדעת שאנחנו ניתן לפלסטינים כסף כדי שהם ישלמו משכורות למחבלים שהורגים אותנו. זה פשוט, בשום צורה אי אפשר לקבל את המציאות הזאת. תת-אלוף במילואים, יוסי קופרווסר, ראש חטיבת המחקר באמ"ן לשעבר. אני אומר, צריך לזכור רק בהקשר הזה, הפלסטינים משלמים על פי חוק, על פי חוק פלסטיני. זה לא איזה משהו מתחת לשולחן, הם גאים בזה. אנחנו מתמודדים פה עם גוף שבתפיסתו רואה את המאבק בציונות כדבר שראוי להעלות אותו על נס. אנחנו לא יכולים לתמוך במציאות הזאת. תת-אלוף במילואים יוסי קופרווסר, ראש חטיבת המחקר באמ"ן לשעבר, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה בהווה. תודה רבה. תודה.